שולט! וואו! אלה תרמילי סנפלינג. גדול! עכשיו תורי! זה קטן עליי. אלא אם כן החבל יקרה ונצלול אל הקרקע. מה הסיכוי שזה יקרה? 5,082 לאחת, ובאופן מיידי אני מדברת על 3 שניות, אולי פחות, בהתבסס על מסת הגוף, טמפרטורת האוויר והתנגדות הרוח. נראה לי שהמידע הזה ממש מועיל, אה? תרזה, יש לך את זה. את תהיי בסדר. פשוט תנשמי. ברור, החתולה מקבלת אפשרות לנוח ואני מקבל את זה. קדימה, רנה! נחמד! אמרתי לכם שזאת לא בעיה! ברבי, יחידת הריגול בקולנוע. אל תתעסקו עם המרגלות!